נציב יום, יהודית חיה בתנועה רעה, תזכה לבריאות שלמה ואיתנה בכל האיברים והגידים, תזכה לשמחה אמיתית ותמידית, השם יתברך יציל אותה מעין הרע, מקללות, ממוות, ומידם של הרופאים הרשעים. אמן. הגמרא בבבא קמא נון, מעשה בביתו של נחוניה חופר שיחין, שנפלה לבור גדול. באו והודיעו לרבי חנינה בן דוסה, שעה ראשונה אמר להם שלום, שנייה אמר להם שלום, שלישית אמר להם עלתה. אמרו לו, נביא אתה? אמר להם, לא נביא אנוכי ולא בן נביא אנוכי, אלא כך אמרתי, דבר שאותו צדיק מצטער בו, ייכשל בו זרעו. אמר בי אחא, אף על פי כן, מת בנו בצמא. נחוניה היה חופר בורות לעולי רגלים בדרכים שיוכלו לשתות מים. והבת שלו נפלה לבור גדול. למי הולכים? לגדול הדור, הצדיק הגדול, שכל העולם עומד בזכותו, רבי חנינה בן דוסה. מבקשים ממנו שיתפלל. אז הוא אומר, שעה ראשונה שלום, שעה שנייה שלום, שעה שלישית הוא אומר, עלתה. אז שאלו אותו, מה אתה נביא? איך אתה יודע? אתה יושב פה, והיא שמה בבור באי שם. איך אתה יודע מה אתה נביא? אמר להם, לא, אני לא נביא ולא בן נביא. אלא כך אמרתי, דבר שאותו צדיק מצטער בו, ייכשל בו זרעו. זאת אומרת, אם הטענה הזאת טובה, אז למה שעה ראשונה אמר שלום, שנייה שלום, ובשלישית הוא אמר עלתה? אמר בי אחא, אחרי המעשה הזה, שהייתה הצלה לבת של נחוניה, הבן שלו מת בצמא. רגע, אם הטענה של רבי חנינא בן דוסא, שדבר שהצטער בו אותו צדיק, וכי יכול להיות שיקשל בו זרעו, אז אם הוא חפר בורות בשביל להטיב לאנשים להצילם, אז זה עמד לבת שלו להינצל, שלא ייכשל בו זרעו. אז למה הבן שלו מת בצמא, הרי הוא חילק מים לאנשים, והבן שלו מת בצמא? למה לא עמדה לו זכות? מה שהועיל לבת, למה לא הועיל לבן? השיטה המקובצת, בבא קמא, בשם הרב רבי ישעיה, זכר צדיק לברכה, מבאר שכוונת רבי חנינא בן דוסא, במה שהוא אמר, כך אמרתי. מה זה כך אמרתי? ככה השמעתי את הדבר לפני הקדוש ברוך הוא. דבר שנצטער בו צדיק, זה ייכשל בו זרעו, והקדוש ברוך הוא הסכים לדבריי. ובטענה הזאת שהוספתי,
ניצלה הבת של נחוניה. נו, אז למה זה לא הועיל לבן? כשהיה הבן בצרה, כבר מת רבי חנינא בן דוסא. ולא היה מי שיתפלל לקדוש ברוך הוא ויזכיר את הטענה הזו, ולכך לא הצילה אותו הזכות הזו. זאת אומרת, אפילו שיש זכות, אם לא מתפללים על הזכות, זה לא פועל. וזה גם לא הלך קל. כי שעה ראשונה אומר שלום, לא מתה. שעה שנייה לא מתה, שלום. רק שעה שלישית עלתה. זאת אומרת, הוא התפלל הרבה זמן בשביל שהיא תנצל. וזה למרות שהוא גדול הדור שכל העולם ניזון בשביל חנינא בני. אז רואים שגם טענות צודקות ומזכות, כל זמן שלא מתפללים, מבקשים ומעוררים זכויות כאלה, לא מקבלים. ואנחנו לומדים שאם לא מתפללים, לא מקבלים כלום. פעמים חושב אדם בעת צרה וצוקה, בעת חולי ומכאוב, שבמקרה זה לא צריך להתפלל ולהתחנן. בפרט שהרופאים אומרים שמה שיש לו זה מהסוג הקל, או שאומרים לו שאחוזי הריפוי גבוהים. ואין מקום לדאגה, הם אומרים. אז אדם לא מתפלל, לא מתחנן. וזה מטעה. זה עצות מצד היצר הרע. שהרי למדנו מהנהגה של השם יתברך עם רבי חנינא בן דוסא. גם כשיש סיבות חזקות וברורות שתהיה רפואה, ללא תפילה אין זוכים לכך. ללא תפילה אין זוכים לכך. לכן אל יתעצל אדם מלהרבות בתפילה ותחנונים לשם יתברך, שישלח לו עזרו מקודש. יש יהודי אחד שהיה כל יום שישי שולח לי שבת שלום, בעל תשובה מכרם התימנים. שנים. יש בעלי תשובה שחזרו בתשובה דרכי, פעם אחת לא אמרו לי לא שלום ולא שבת שלום. עשרות שנים. יש כאלה מאות אלפים. מכל מקום, יום אחד הוא מצלצל אליי בלחץ, אשתו במצב סכנת חיים. ממש הרופאים אומרים, אמרתי לו, בזכות השבת שלום שלך, כל שבת תהיה בריאה. והיא נושעה. כדאי לפעמים להשקיע. אתמול בהרצאה, יהודי 17 שנה לא היה לו ילדים. ברכתי אותו. אתמול הוא הודיע לנו שנולדו לו תאומים, בן ובת. מדהים. ובכן, פעמים כל הסיבה שמביא הקדוש ברוך הוא צרה על האדם, זה רק בגלל שהוא רוצה לשמוע את תפילתו. כמו שאמרו חכמים זיכרונם לברכה, בשעה שעמדו בני ישראל לפני ים סוף, מאחוריהם המצרים, ראו ישראל שמוקפים משלוש רוחות, הים סוגר, השונא רודף, חיות מן המדבר, תלו עיניהם לאביהם בשמיים וצעקו, ויצעקו בני ישראל אל אדוני. למה עשה להם ככה הקדוש ברוך הוא? מתאווה לתפילתם. מפה לומדים, כשנמנע אדם מלהתפלל בשעה זו,
לא רק שהוא לא יקבל את מבוקשו, כי בלי תפילה לא מקבלים, גם דברים שאתה ראוי לקבל, אלא אתה עוד פוגם בעצם המטרה שבשבילה הביאו לך צרה וחולי, כי רוצים שתתפלל, תתחבר לקדוש ברוך הוא. ולכן רואים פעמים שמחלות קלות הופכות להיות דברים מסובכים, ואז פתאום נזכרים כמה תפילות צריך ותחנונים. ולעולם אמרו חכמים, לעולם יקדים אדם תפילה לצרה, לא לחכות עד שתהיה צרה, יקדים תפילה לצרה. מאיפה הוא יודע אם תהיה צרה או לא? לא, תקדים שלא תהיה צרה. תמיד תתפלל שהשם יציל אותך מצרות וכו' וכו'. וכן אמרו, לעולם יבקש אדם רחמים שלא יחלה. אז לפעמים כשאתה רואה שאין מקום לדאגה, יכול להיות שזה נכון. אין מקום לדאגה, אבל יש מקום לתפילה. לדאגה אין מקום, אבל לתפילה יש מקום, כי בלעדיה לא מקבלים כלום. כל פעם שיש צרה, כמו עכשיו, כל המלחמות שאנחנו עומדים לעבור, זה עוד כלום, אנחנו רק בפתיחה. בפתיחה אנחנו. חכו מה יהיה עם החיזבאללה, ומה יהיה עם איראן, ומה יהיה עם גוג ומגוג. כל פעם שמתרחשת צרה, או רוחות מלחמה, מקווים היהודים לגאולה השלמה, ואומרים שהם שומעים כבר פעמי משיח, ושוב התקווה נחזבת, והתחושה שעדיין משהו חסר. מה הדבר שבידינו לעשות? שאלו את החופץ חיים, זכר צדיק ברכה. החופץ חיים, הוא שאל את רבי בניומין הצדיק, שנקרא מגיד מרדין, הגיע לבקר אצלו בבית, שאל אותו החפץ חיים, אוי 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 רבי בניומין, מה יהיה? גלות ארוכה, לילה כה חשוך. ענה לו, אמשול לך משל, מגיד, מגיד, מושל משל. בחורף קשה יצאו בעלי בתים לנסיעה ארוכה, מפטרבורג לאודסה, כמה ימים. היה חורף ושלגים כבדים. שכרו עגלת שלג מיוחדת, רתומה לסוסים בריאים וחזקים, והתעטפו במעילים כבדים. העגלון יצא לדרך בתחילת הלילה. בתוך העגלה אמרו הנוסעים תהילים, שוחחו ביניהם, העבירו כמה שעות, אחר כך הוציאו יין שרף, קר היה, לחמם את העצמות, שתו ונרדמו. זה על זה. העיר הבוקר, אבל הם נשארו רדומים. בעונה זו של השנה, שעות האור מועטות. ויצא שהם ישנו כל כך חזק, יותר מ-12 שעות, והתעוררו שהיה שוב פעם חושב. אמרו תהילים, שוחחו כמה שעות, שתו יין שרף, ונרדמו שוב פעם במהלך כל היום. התעוררו, היה חושב. התלוננו לעגלון, מה קורה כאן? מה זה, הלילה לא נגמר אף פעם? השיב להם, על איזה לילה אתם מדברים? עברו יומיים כבר, הבעיה שאתם ישנתם.
במשך כל היום. סיים המגיד ואמר, הנביא ישעיה אומר, שומר מה מלילה, שומר מה מליל. אמר שומר, אתה בוקר וגם לילה, אם תבעיון בעיו, שובו את היו. אנחנו שואלים את הקדוש ברוך הוא, שהוא שומר ישראל, שומר מה מלילה, שומר מה מליל. למה זה הלילה והגלות ארוכים? מה זה הלילה הזה בלי הפסקה? והשומר עונה, אתה בוקר, מה קרה לכם? כבר היה בוקר. כבר היו כמה הזדמנויות של בוקר של הגאולה. אבל אתם ישנתם, אתם החרתם את הבוקר, וגם לילה, הגיע עוד פעם לילה. אז מה העצה? בהמשך הפסוק כתוב, אם תבעיון, בעיו, עליכם להתפלל, כמו שאומר רש"י, אם תבקשו בקשתכם למהר הקץ, וגם שובו את היו, אם תשובו בתשובה, אז הגאולה תבוא. אז זאת אומרת, אלפי שנה, היו הזדמנויות, שהמשיח כבר היה בפתח, והחמצנו את בו. מה היה חסר? תפילה, בקשה, זעקות קצת, עם תשובה ונושעים. אם היינו מבינים את זה בתקופות ההם, אם היינו מתפללים כראוי, עם קצת מאמץ נוסף, היה משיח בא. אבל לא האמינו בכוחם להביא אור, ולא התאמצו. אז הוא לא בא. ומי יודע באיזו שעה זה עת רצון? ייתכן שגם עכשיו שאנחנו מדברים, אם עוזרים חיל, ומכוונים את הלב ומבקשים מהשם יתברך שיגאלנו, יכולים לזכות לגאולה שלמה. אז הרי אני מבקש, מעת השם יתברך, שישלח לנו את משיח צדקנו, במהרה בימינו אמן. אמן. אתם רוצים לדעת עד לכאן כוחה של תפילה? אומרת הגמרא בנדרים, ומפני מה אין מצויין תלמידי חכמים לצאת תלמידי חכמים מביניהן? למה תלמידי חכמים יש להם ילדים והם לא יוצאים תלמידי חכמים? זאת אומרת, באופן טבעי לכאורה היה צריך שאבא תלמיד חכם יהיה לו בן תלמיד חכם. למה זה לא קורה? אומרת הגמרא, רבינה אומר שאין מברכין בתורה תחילה. וואי וואי וואי, זה לא מובן. אומר הרב גלינסקי, מכמה בחינות, למה הם לא מברכים לפני הלימוד? ולמה זה העונש? אז מי יזכה לבנים תלמידי חכמים? האם עם הארץ שאינו לומד כלל? הוא יזכה. מה, הוא יותר מעולה מתלמיד חכם שלומד ורק לא מברך ברכת התורה? רש"י מפרש, הדברים אמורים בשמחם של התלמידי חכמים. ככה מובא בבית יוסף אור החיים ממזן. הם כל כך עסוקים בתורה, מדברים בה בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך. הם תמיד בכל עת, הם לא הולכים ארבע עמות בלי דברי תורה. וכמו דברי התוספות בסוטה כ"א, סתם תלמיד חכם
תורתו אומנותו, ועוסק בתורה ומהרהר בה כל שעה, ואינו הולך ארבע עמות בלא תורה. עד כדי כך הם דבוקים בתורה, שהלימוד שלהם הוא ברצף אחד, ולפיכך אינם מברכים ברכת התורה. הרוגוצ'ובר היה מגדל שיער, קושר אותו, וקושר את עצמו לתקרה, שאם הוא ירדם, אז הראש יחזור בחזרה. רצף של תורה. אז שואל הרב גלינסקי, אז בשביל זה מענישים אותם שלא יהיה להם בנים תלמידי חכמים? עד כדי כך? אז הוא אומר, לא, לא מענישים אותם. אבל מה לעשות? הם לא התפללו. ואמרנו שדברים שלא מתפללים, לא מקבלים. הם לא התפללו. אם היו מברכים ברכת התורה, היו אומרים ונהיה, אנחנו וצאצאינו וצאצאי עמך בית ישראל, כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך לשמה, בטח שהתפילה הייתה מתקבלת, אבל הם לא התפללו. לכן לא יוצאים להם בנים, תלמידי חכמים. בקשה שלא ביקשו, לא מקבלים. אבל שאר היהודים, אפילו עמי ארצות, הם כן מתפללים ואומרים, ונהיה אנחנו וצאצאינו. לכן הם יכולים שיהיה להם ילדים, תלמידי חכמים. האבא עם הארץ והבן תלמיד חכם. למה? בגלל שהוא התפלל. אתם מבינים עד כמה התפילה קובעת? זה לא יאומן כי יסופר. בעת סיום בניית המשכן והכלים על ידי משה רבנו וחכמי הלב, עומד משה ומברך אותם. ויברך אותם משה. רש"י אומר, אמר להם, יהי רצון שתשרה שכינה במעשה ידיכם. רבנו אברהם בן הרמב״ם אומר, למה היו זקוקים לתפילה הזו? הרי השם ביקש ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכה. ומה המטרה? תשרה שכינה. אז ברור שאם הם עשו הכל, תשרה שכינה. למה צריך שיברך אותם משה? וכמו שאומר רש"י, יהי רצון שתשרה שכינה במעשה ידיכם. פשיטה, בשביל זה עשינו. מכאן ראיה שהקדוש ברוך הוא קבע בטבע הבריאה, אין מציאות של השפעת שפע בעולם ללא תפילה. משום כך, הגם שהם עשו את המשכן, עם כל הפרטים והדקדוקים, לא יכולה לשרות שכינה אם לא מבקשים ומתפללים תחילה. עוד דוגמה, שרה אימנו, באדוני פקד את שרה כאשר אמר. רש"י אומר בשם דרשה של חכמים זיכרונם ברכה, שמח פרשה זו ללמדך שכל המבקש רחמים על חברו והוא צריך לאותו דבר, הוא נענה תחילה. למה זקוקים היו אברהם ושרה לתפילה זו? הרי הקדוש ברוך הוא הבטיח להם זרע, וגם המלאך בישר להם כי בעוד שנה כאשר ישוב, והנה בן לשרה אשתך. אלא ללמד, גם שמובטחת לאדם ישועה מפי הגבורה, אין יכולת לזכות כי אם על ידי תפילה. וכך אנחנו רואים, הפני מנחם מגור זכר צדיק ברכה, אומר ברוח זו, הבטחת המלאך להגר, אל תראי, כי שמע אלוהים אל כל הנער. אחרי שישמעאל התפלל, כמו שאומר רש"י, מכאן שיפה תפילת החולה מתפילת אחרים עליו. ישמעאל התפלל.
תמיד שהחולה מתפלל על עצמו, זה יותר טוב מתפילה של אחרים על עצמו. והיא קודמת להתקבל. אמנם הבטיח הקדוש ברוך הוא לאברהם, מה הבטיח? הבטיח וגם את בן האמה לגוי ישימנו. וואי וואי וואי, איזה הבטחה. יש כיום 1,800,000,000 איש מעילים. וואי וואי וואי. וגם את בן האמה לגוי ישימנו. וואי וואי וואי. אבל גם אחרי הבטחה זו, הייתה צריכה להיות תפילתו של ישמעאל להצילו. ובלעדיה לא הייתה הבטחה מתקיימת. לא הייתה מתקיימת. שמעתם? גם כשהקדוש ברוך הוא מבטיח משהו, צריך לפלל על מה שהוא הבטיח גם כן. לא יאומן כי יסופר. דוגמה מהשבטים הקדושים. כל השבטים היו להם ילדים רבים. שבט דן, לדן היה רק בן אחד, קראו לו חושים. והילד הזה היה גם חירש אילם. וואי וואי וואי. וואי וואי וואי. אז מן הסתם, דן בטח התפלל עליו הרבה, התפלל עליו הרבה בבחיות ותחנונים. ריבונו של עולם, מה יהיה איתו? מה יהיה עם חושים? איך הוא יתחתן? מי תסכים להתחתן איתו? הרי הוא חירש אילם. וגם אם כן, האם יהיו לו ילדים? בסופו של דבר, כשמונים את שבטי ישראל, שבט דן היה השבט השני בגודלו אחרי יהודה. למה? כי אבא שלו התפלל עליו, אבא שלו התפלל עליו, אבא שלו התפלל עליו. אז דווקא בגלל שהוא היה בן יחיד בחירש ואילם, זה גרם שיצא ממנו שבט ענק. אם לאביו דן היו עוד ילדים, הוא לא היה מתפלל במיוחד, כי יש, הוא לא צריך לדאוג, יש. כתוצאה מכך שהבן היה חירש ואילם, זה פתח את ליבו להתפלל עליו שהצאצאים שלו יהיו מרובים, ממש מכל השבטים. מה זה מסיק לנו מסקנה? זאת אומרת, כל מה שאנחנו נתפלל יותר, נקבל יותר. אפילו במקרים שלכאורה אין סיכוי. ילד חירש אילם. נו, איזה הצלחה כבר אתה יכול לצפות ממנו? נו, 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 אתם רואים? אין ייאוש. צריך להתפלל בכל המקרים, המקרים הקלים והמקרים הקשים. הקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו שנתפלל. אנחנו צריכים לפתוח את שערי הצלחה, כמו הדוגמה שנתנו אתמול, שהשאירו בייביסיטר, והיא נתנה לאכול התינוק והוא בוכה, ונשמט לו בקבוק כל פעם, והשמרטפית לא יודעת מה לעשות, וגם היא התחילה לבכות. והאמא הגיעה אחרי שעות, והיא רואה שניהם בוכים. מסתכלת על הבקבוק, יש סתימה בבקבוק. צריך לפתוח את הסתימה. יש סתימות למעלה, הכל סתום. השפע מוכן. יש בקבוק מלא, מלא. אבל צריך לפתוח את הסתימה. איך פותחים בתפילה? ואז התינוק שותה ונרדם, מסווי והכל בסדר. אנחנו צריכים לפתוח את הסתימות, יש לנו הרבה הרבה ישועות, הרבה הרבה גאולות, הרבה הרבה הצלחות, הכל מחכה לנו, אבל זה רק אם נתפלל ונשמח ונשיר.
עמדו, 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 עמדו את השם בשמחה. עמדו, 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 עמדו את השם בשמחה. בואו לפנם, ביר לנם, בואו לפנם, עכשיו תברכו את כל הרווקים שיהיה להם זיווגים, ובעזרת השם יתברך, יבשעו מהרעה. אמן. לא, לא, תברכו, תברכו, תברכו. תברך אחד את השני. הרי אני מכוון לקיים מצוות חכמים דאורייתא, בשמחה דאורייתא, רבי חנניה אומר, שאומר,